מרכזיה 224, ממיר אופטי לא תקין, מהבהב מהר, עושים לו ריסט לחשמל, מחזירים חשמל. בוא תצלם אותי, בוא תצלם. מחזירים חשמל, ממשיך להשתגע, מנתקים את הלמפדי, תראה למטה פה, מנותק מפה לגמרי, ממשיך להשתגע, לכן אין תקשורת למרכז הבקרה. מכשיר מבודד, לא עובד, לכן לא תהיה תקשורת למרכז הבקרה. זהו, תעצור.